עולים לכיוון הפנים, ועכשיו אנחנו מדברים עם שלי גפני, מי שמייצגת כאן בארץ את חברת מדינה מילאנו. ואת מדברת איתנו על ניקוי הפנים, כי לא רק את הבית שלנו צריך לנקות. נכון, אנחנו לקראת פסח, אנחנו לגמרי בניקוי הבית, אבל בואו לא נשכח רגע את הפנים היפות שלנו ואת עצמנו. אז חשיבות ניקוי הפנים מאוד מאוד גדולה. כמובן שלהתאפר על אור פנים שהוא לא נקי ולא מטופח, מן הסתם זה לא נראה אותו הדבר. ולכן ניקוי הפנים הוא חשוב, אנחנו אמורים לעשות אותו כל ערב, גם בוקר אפשרי, חייבים. אז יש לנו כמה דברים. קודם כל, יש לנו את הדבר החדש הנפלא הזה, שזה נקרא קונג'ק. ספוג הקונג'ק. אני שמעתי על הקונג'ק. קונג'ק, מדברים עליו בדרך כלל גם בדיאטות. היום אם אתה עושה גוגל צמח הקונג'ק, אז בעצם הסינים משתמשים בו לניקוי רעלים, לבעיות רציניות בעור, להרזיה, להכנת... להמון המון דברים. הוא עשיר בסיבים באמת. הוא עשיר בהמון סיבים, בהמון ערכים תזונתיים, המון סגולות שבעצם עוזרות לנו לאור. עכשיו, מה מיוחד בספוגית הזאת שעשויה דווקא מקונג'ק? אז היא 100% קונג'ק. מה שטוב בה, אם תיגע בזה רגע, זה לך לגמרי. כן. אתה רואה? אפשר זה הטבעי של זה. זאת אומרת, אפשר להשתמש בזה ללא סבון בכלל. זה מתאים לנשים בעלות אור רגיש, שלא אוהבות להשתמש בסבון על הפנים. זה מנקה את האור בצורה נפלאה, מתאים לכל סוגי האור. בדרך כלל, כשהוא נוגע וחשוף לאוויר, הוא מצטמק ממש כמו צימוק, וזה נראה כאילו הוא איבד את כל הסגולות שלו, ברגע שאנחנו מרטיבים אותו עם מים, זה חוזר בחזרה, ואנחנו יכולים להשתמש בזה שוב. תגיד משהו, בדרך כלל אנשים, נגיד, עם אור יבש, פוחדות מהסיפור הזה של סבונים וספוגים, וזה מעולה גם לאור יבש. טוב, כל הסיפור פה שבאמת אפשר גם בלי סבון. זה במיוחד בלי סבון, לא צריך את זה עם סבון. לאותם אנשים שאלרגיים או שעושים את זה פעמיים. נכון, בעולם זה להיט גדול מאוד, עכשיו זה רק הגיע לארץ, ויש המון אנשים שבעצם משתמשים עם סבון, מסבנים את התינוק בזה בעצם בלי סבון, כי זה... אנחנו לא רוצים סבון על התינוק, כי זה מייבש את האור. יש חספוס עדין. עדין מאוד. עכשיו, יש את אותו דבר, שזה 100% קונג'ק, ביחד עם במבוק פחם. הבמבוק פחם בעצם מנטרל את השומניות באור, וזה מתאים באמת לנשים שהאור שלהם שמן יותר. יש את החוט הזה, תולים את זה, כי זה בעצם מצטמק, כדי שלא ייגע ויקבל בקטריות. יש עוד דרכים לנקות את הפנים שלנו. יש למשל את הפד סיליקון הזה, שיש פה כזה דבר שמדביקים אותו לאמבטיה, שזה דבר נפלא. כי אנחנו לא שוכחות אף פעם שאנחנו צריכות לנקות את הפנים כשאנחנו באמבטיה. יש פה חספוס מאוד מאוד עדין, זה שוב למי שיש אור רגיש ורוצה לנקות את הפנים, כן עם סבון פנים. אני חייב להחזיק את זה, כי הרקע שלך הוא גם ורוד, ואולי יתקשו לתפוס את זה. קודם כל הוא נורא יפה וסקסי וכיפי. אם תיגע בשבבים שלו, הוא ממש ממש עדין, לכן הוא מתאים גם לנשים עם אור עדין. זה דווקא כן משתמשים עם סבון פנים. בדרך כלל כשאנחנו משתמשות עם הידיים, לא תמיד יוצא האיפור. אני למשל, כשאני מנקה את הפנים עם סבון פנים, לאחר מכן אני מנגבת עם מגבת לבנה, ותמיד יוצא לי את קצת מייקאפ. קצת מייקאפ. אז גם הקונג'ק וגם זה בעצם נותנים לזה קצת יותר ניקוי. זה מצחיק, את יודעת, אני לא מעט פעמים, בגלל שאני מתאפר על בסיס יומי, אז כשאני מגיע הביתה אני שוטף את הפנים, מנקה אותם, ואז כשאני מתגלח, היום לא עשיתי את זה כמו שאתם רואות, כשאני מתגלח, עדיין אני רואה שיורד איפור. כן, קודם כל, כשאנחנו מנקים את הפנים במים בלבד, בטח שלא יורד כל האיפור, וגם בסבון פנים, אנחנו לא מנקים מספיק טוב עם האצבעות, ולכן יש את כל הדברים הנלווים, כמו למשל הספוגיות האלה. שמה מיוחד בהם? אלה, תיגע בהם. בבקשה. נראה כמו אף של ליצן. זה כמו, נראה אף של ליצן, זה נורא כיף. דרך אגב, הכל זה גאדג'טים, שלאישה יהיה גם כיף באמבטיה ויפה, ולא רק פרקטי. פעם אמרו שגאדג'טים זה נחלתם של גברים, מסתבר ש... אתם נכנסים לנו לכל התחומים שלנו, אז גם לנו מותר טיפה. אמנם זה לא אלקטרוני, אבל יש לנו גאדג'טים שלנו. שלא יהיה לך ספק שאני הולך להשתמש בדברים כאלה. זה מדהים, אתה תנסה ואתה תראה. הספוגיות האלה מעולות, דרך אגב, באמת לגברים, כי זה עושה פילינג יחסית יותר מסיבי ממה ששאר הספוגיות שהראיתי. זה מתאים לטינאג' וזה מתאים לנשים שבאמת משתמשות בקרם הגנה כל יום. קרם הגנה מאוד קשה להסיר אותו, גם עם סבון פנים, וברגע שאנחנו משתמשים עם הפילינג הזה, זה יורד בצורה... רק נזכיר לצופות בבית ולצופים, שכשמנגבים את הפנים, לא למרוח, אלא בתפיחות עדינות. בתפיחות, לא למתוח את האור. ולגברים זה מאוד מאוד קשה לעשות את זה. אנחנו לא תופחים, אנחנו מנגבים. חבל. שלי, תודה רבה. מימי, תודה רבה גם לך. זהו, דיברנו עכשיו...